קולי. יאללה, קדימה. אז גם הבנים השלומים שאומרים לצעוד, יהיו קולי. אוקיי? אז נראה את הדוגמה הראשונה. טוב, אם תרצו להתאמן עליו בבית או לזה, תחפשו ביוטיוב את השיר לוגו ביטון באנגלית. כמו שאתם שומעים, פשוט תכתבו. נשלח למרכזים שיראו לכם. נשלח, נפיץ בשביליסטים של הנהגת החוף וכל הדברים. השיר כרגע הוא בצרפתית או משהו כזה, והוא יצונגל לעברית בהתאם להנהגת החוף. אנחנו נשיר את השיר אחרי שהוא צונגל ומתאים לזה, ובהתאם לתנועות שעשינו תנועות מריקוד בסרטון. אז יאללה, לעמוד! עומדים! שלישי! תראה, טוב, רביעי! גם עברי! יאללה, עומד! משהו מאוד חשוב, אנחנו צריכים את הריכוז של כולם, כי אתם תעשו לנו את הריקוד כמו שעשו לי את ריקוד הפירות וזה לא יאה. אז באמת תלמדו את הריקוד כמו שצריך ותישארו קולים. זה באמת אחלה ריקוד מגניב, בלי משהו מצחיק. התנועה הראשונה היא על המילים בשפה. התנועה הראשונה הולכת על בוא תרקוד בהנהגת החוף, בוא תרקוד בהנהגת החוף. שזה הולך בעצם ככה, 3, 4... עם התנועות? כן. שהתנועות ריקוד הן קפיצה בדלגית. קפיצה בדלגית. אוקיי? הדגמה. 3, 4 ו... בוא תרקוד בהנהגת החוף, בוא תרקוד בהנהגת החוף. אוקיי? זה ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. אוקיי? אוקיי? אחרי זה המילים הפשוטות. המילים הפשוטות אחרי זה בוא תרקוד בהנהגת החוף לימין ולשמאל. סבבה? אוקיי, בואו ננסה את זה פעם אחת כולם, כי זה חשוב, זה ההתחלה של הריקוד. 3, 4 ו... בוא תרקוד בהנהגת החוף, בוא תרקוד בהנהגת החוף, לימין ולשמאל. לא, תשמעו, אם אתם לא תזרמו, כאילו באמת זה אין בעיה של פוצץ את זה, יהיה באמת אותו... יהיה אותו מפקד הנגדי יחסית משעמם, זה תלוי בכם. אם לא תזרמו זה באמת יישאר כמו שזה. מצפים לשיתוף פעולה שלכם. אוקיי, בואו נעשה ניסיון והפעם כולם יזרמו כל אלה שבתנועות. אוקיי, 3, כולם, להקליט את הידיים, אני רוצה לראות שאתם מבינים את הידיים. רק גם אתה, יאללה, אלו! 3, 4 ו... בוא תרקוד בהנהגת החוף, בוא תרקוד בהנהגת החוף, לימין ולשמאל. אוקיי, התנועות הבאות. אוקיי, בטח רגע בשביל בוא תרקוד עלה. אוקיי, בוא תרקוד עלה. אחרי זה, בוא תרקוד יאללה. אוקיי? עוד פעם, שחר לא הבינה. 3, 4 בוא תרקוד בהנהגת החוף, בוא תרקוד בהנהגת החוף, לימין ולשמאל. בוא תרקוד יאללה. בוא תרקוד יאללה. סבבה? זה מאוד פשוט. רגע. בשמן. התנועה הבאה, שימו לב, גביש מדגים, להיות מרוכזים, היא טיפה קשה. התנועה הבאה טיפה קשה. יד ימין, ומסתובבים לשמאל, ואומרים בהנהגת החוף. ואז חוזרים בהנהגת החוף. איזה כוריאוגרפי, זה מופת! טוב, 3, 4 ו... בוא תרקוד בהנהגת החוף, בוא תרקוד בהנהגת החוף, לימין ולשמאל.
שימו לב. יאללה, שימו לב לתנועה הבאה שהיא קשורה לקצב, זה קשור. שימו לב לגב שמדהים. זה הולך ככה, לוקחים את שתי הידיים משמאל לימין. תנועת רובים. אנחנו משפחה, טקה טקה, טקה טקה טקה. אוקיי? אנחנו משפחה, טקה טקה, טקה טקה טקה. בהנהגת החוף. הם התאמנו על זה הרבה בבית. שוב, מההתחלה עם כל הצעדים. אוקיי, מוכנים? כולם יחד איתנו! ידיים בחבל! ידיים ותלגית, תחזיק שלוש! ארבע! בוא נרקוד בהנהגת החוף! בוא נרקוד בהנהגת החוף! בוא נרקוד יאללה! בוא נרקוד יאללה! אנחנו משפחה! בוא נרקוד יאללה! בוא נרקוד יאללה! אתם לא יודעים את זה, אנחנו לא עשינו כלום, אנחנו מגיעים את הריקוד בשלשום. אתם צריכים להתחיל עכשיו. סבבה? סבבה? אתם צריכים לרקוד ולהריץ את הרגליים שלנו. יאללה, עושים. ברור שלא אני. תשמעי, אנחנו מתמודד בבית. יאללה.